אומרים, את לא מבינה, הוצאתי דיסק ראשון. כן, והוא קנה אותו, והוא מה זה התלהב? כן, הסוכן שלי, את לא מבינה איזה חמוד, ועכשיו יהיה לנו כסף, ובית, ונקנה מה שאנחנו רוצות, באמת, באמת, את לא מבינה איזה כיף, את רואה, השעות בלילות לא סתם, זה משתלם. יוסי? כן? כן? מה, אף אחד לא קנה דיסק? אבל זה, איך זה הגיוני? אני שומעת מלא אנשים שומעים את השירים שלי ומחמיאים לי, כאילו מה? מה? אף אחד? מה, רק דיסק אחד? אתה מפטר אותי? ואין כסף? טוב, ביי יוסי, ביי. אל תפגעו בזכויות יוצרים. גם הם אנשים.